מי הוא פסטפרי מול מי הוא יהודי? אז מי הוא פסטפרי? כדי לענות על השאלה הזאת, קודם כל שאלנו מי הוא יהודי, או מי הוא אברהמי. כשאנחנו מתייחסים לזה לאנשים שיצאו מתוך הדתות של אברהם אבינו, כמו יהדות, נצרות ואסלאם. אז פנינו למומחה הגדול ביותר בעולם לשאלה היא מי הוא יהודי. האנתרופולוג, האקדמאי, האינטרפרלמנטרי, החוקר הידוע, יוסי. מי נחשב ליהודי? זו שאלה שנשאלת לא מעט וגורמת להמון ויכוחים, גם ברמה האישית וגם הפוליטית. התשובה, כמו כל דבר ביהדות, היא תלוי. אז כמו העם היהודי, לשאלה היא מי הוא פסטפרי, תלוי את מי שואלים, ותלוי מי השואל. תלוי את מי שואלים, תלוי לאיזו מטרה, ולפעמים גם תלוי מי שואל ואיפה. אם תשאלו בן אדם חרדי, יכול להיות שתקבלו את התשובה, זה אדם השומר מצוות. אם תשאלו חרדי מזרם אחר, הוא יגיד לכם, לא, זה מי שאמא שלו יהודייה. אם תשאלו את הרפורמים, הם יגידו משהו לגמרי שונה, ואם תשאלו מישהו שלא באמת מבין בזה והוא לא יהודי ולא קשור לעניין, הוא יגיד, זה החבר'ה האלה עם האף והכיפה שטובים עם כסף, נכון? אם תשאלו פיראט הדוק, תקבלו אדם המקפיד על הפסטה, הבירה, הרום והחופש. אבל אם תשאלו פיראט מאי אחר, הוא יגיד לכם, זה לא אדם שנולד על ספינת פיראטים? פיראטים זה העם הנבחר. בקיצור, יש המון סוגים של יהדות. דתיים יגידו שחייבים להיות דתיים כדי להיות יהודים, אבל כולנו יודעים שבן אדם יכול להיות אתאיסט ולא להאמין בשום אל ועדיין להיות יהודי, או להיות פסטפרי ועדיין להיות יהודי. בקיצור, גם אצלנו יש המון סוגים של פסטפרים. וזה לפני שמדברים על הכדורי בשר או הטופו. יש כאלה שיגידו שרוב הפסטפרים הם בכלל אתאיסטים, שהם לא מאמינים בקיומה של המפלצת, אבל הולכים בדרכה ומקבלים את ערכיה. זה עניין אישי שתלוי בהשקפת החיים שלך, ועם הדרך בה אתה מתמודד עם הריקות. ברמה האישית, ויש לא מעט אנשים שמסכימים איתי, יהדות היא יותר מדבר אחד, וכל אחד מאיתנו יכול להיות יהודי בצורה שהוא רוצה. זה יכול להתבטא בחוש הומור, או בתרבות, בסגנון דיבור, מבנה משפחה, יחסים עם אחרים, או סתם בזה שפעם בחוגגים את החגים. לא צריך להיות דתי בשביל זה. יהדות יכולה להיות דת, תרבות, או פשוט השתייכות אתנית. זה יכול להתבטא בהומור, עניין בהפרדת דת ומדינה. יכול להסתכם בזה שאתה סתם אוכל מנת רמן מדי פעם בשנה ברמנדן. אם תשאלו את מדינת ישראל, מי שמזוהה כיהודי למטרות אזרחיות הוא כל בן אדם שיש לו משפחה יהודית לפחות 2 דורות אחורה, וזה לא משנה אם הם שומרים מצוות או לא. כל עוד 2 דורות אחורה יש מישהו שזיהו אותו אז כיהודי, הכל הולך. זה אומר שאותו אדם יכול לעלות לארץ כיהודי, למרות שהוא לא יכול להתחתן עדיין דרך הרבנות, כי הם לא מכירים בו כיהודי. ממש כיף. אבל מי אמר שישראל היא הסמכות למי יהודי ומי לא יהודי? הרי במשך אלפי שנים לא הייתה לנו מדינה שתגיד לנו אם אנחנו יהודים או לא, והסתדרנו יפה מאוד. חוץ מרציחות, גירוש מספרד ובבל, פוגרומים, התקפות אנטישמיות ומן הסתם שואה. בכל מקרה זה מוזר שיש לנו מוסדות מדיניים שאומרים לנו אם אנחנו יהודים או לא, במיוחד כשיותר מחצי מהיהודים בעולם אפילו לא גרים בארץ, הם גרים במדינות אחרות. ואין עוד מדינה שעושה את זה, שמתיימרת להגיד אם אנחנו יהודים או לא. ברוב העולם, כל יהודי מכל מדינה יכול להתחתן עם יהודייה או יהודי אחר או אחרת, ולאף אחד לא יהיה אכפת. חוץ ממדינת ישראל. פה כדי להתחתן באופן שיהיה מוכר על ידי המדינה, 2 בני הזוג חייבים להיות מאותה דת, או פשוט לטוס להתחתן באיזשהו מקום אחר, ואז יגיד עכשיו בואו ותכירו בנישואים. אם תשאלו למשל, נכון לעכשיו את המדינה, הם יגידו שאנחנו דת פרודית, שבאה להתריס כנגד הדת. גם לנו יש פה פיזית כרגע בארץ קטע נורא מצחיק שמתנהל עם ההגדרה הזאת. מכיוון שהדת הפסטפרית היא גם דת וגם סולם ערכים עקרוני, אז משרד הביטחון שמחויב להכיר בערכים העקרוניים של כל אדם ואדם, כן נאלץ להכיר בנו. זה מספיק בשביל שחייל פסטפרי יגדל זקן בשם הדת, יקבל מנת ספגטי שבועית או מנה חמה, ואפילו יקבל שעת תפילה יומית לעסוק בענייני הרוח הפסטפרית. אבל אם אנחנו רוצים להתחתן כפסטפרים, אז אנחנו לא דת רשמית, כי עדיין לא עברנו את כל המערכת המשפטית הארוכה שאנחנו עובדים עליה, של להיחשב עדה דתית לפי חוק דבר המלך ומועצתו. כן, דבר המלך ומועצתו עדיין קיים, ועדיין מנהל את המדינה שלנו, למרות שאין לנו מלך, חוץ מביבי, שהוא המלך. וואלה, מה אני אגיד לכם? לא הם יקבעו מהו פסטפרי. כשגרתי בחו"ל היה לי חבר שהיה איתנו בתנועת הנוער, הוא היה מגיע לטקסי שבת כל שבוע ולבית כנסת, אבל כשהוא רצה לעלות לארץ, הוא לא הצליח להוכיח שסבתא שלו יהודייה. מבחינתו הוא יהודי חובש כיפה ומאמין, ומבחינת מדינת ישראל, לא. מצד שני היה לי חבר שהוא נוצרי, לא מאמין בכלל ביהדות, והוא פשוט הוכיח שסבא שלו יהודי, בא לארץ, התחתן עם מישהי, שהיא גם נוצריה,
אף אחד מהם לא באמת האמין בדת, ועדיין לא עשו להם שום בעיה להתחתן דרך הרבנות, למרות שהם לא ממש מאמינים ביהדות שלהם. זה פשוט כי הם חשבו שזה מצחיק. זה נשמע ממש מוזר שהמדינה יכולה מצד אחד להכיר ביהדות של מישהו, ומצד אחר לא להכיר בו, ובדיוק בגלל זה אמרתי, תלוי לאיזו מטרה. רוצה לעלות לארץ? בוא! רוצה להתחתן פה? לך! למה בדיוק אותה הרמה של מזוקנים שמאמינים באל מתקופת הברונזה, וסולם ערכים גזעני, הומופובי, מיזוגני, וחיים לפי איזושהי אמונה שהמין האנושי התחיל עם איש מבוץ, אישה מצלע ונחש מדבר עם רגליים, וקוראים לנו דת פרודית, יגדירו לנו מה האמונה שלנו. ובדיוק בגלל זה צריך לעשות שינוי במדינה ולהפריד בין הדת והמדינה. כל אחד פשוט רוצה לחיות את החיים שלו. מה אכפת למדינה אם אני שומר מצוות או לא? כשאני בכל מקרה גר פה, אני מדבר עברית, אני מצביע 37 פעמים בשנה וסובל מהצירות בפסח. לא כתוב בשום מקום שאני חייב להיות דתי. לא כתוב בשום מקום שאני חייב לאכול כשר או ללכת בית כנסת. אז למה אנחנו פשוט מקבלים את זה שחבורה של מזוקנים חושבים שהם יכולים להגיד לנו מה לעשות, כי הם יהודים טובים ואנחנו לא? ברוב העולם המערבי יש הפרדה בין מוסדות דת ומוסדות מדינה. אנחנו ממש צריכים את זה. אני יהודי גאה, ישראלי גאה ופסטפארי גאה. אז תעקבו אחרי הערוץ שלנו, תעשו להירשם פה למטה, תסמנו גם את הפעמון הקטן הזה, תאכלו צלחת טובה של פסטה. הסרטון של היום מובא ללא חסות. אם אתם רוצים לתת חסות, תגידו לי. בבקשה, אני צריך חסות. תנו לי כסף של חסות. נומני פסטי, את פיוזילי, את הספיריטוס פגטי. אמן.